דברי תורה לעילוי נשמת המנוח אליהו בן יוכבד, שיהיה לרפואת מרדכי בן אליס. היום בערב זה יום גדול, ולרפואת דוד בן סימה, ולרפואת דוד בן סימה, שהשם ישלח לו רפואה שלמה. ברוך השם. היום בערב זה יום גדול, יום ההילולה, יום הולדת של רוח אפנו המנורה הטהורה, אור שבעת הימים, רבנו הבעל שם טוב הקדוש, היום הלידה של רבנו שניאור זלמן מלאדי, בעל התניא הקדוש, שאמר עליו רבי נחמן, שר האלף. שר האלף זה לא פשוט להיות שר האלף. אז זכותם של הצדיקים, אה? רבי נחמן אמר עליו שר האלף. לכבוד הצדיקים. על רבי שניאור זלמן מלאדי, תודה. בעל התניא קדוש. שיהיה, כולם תעשו לחיים ככה. אבל שם טוב אמר, שיהודי עושה לחיים, ואומר הרי אני אוהב כל אחד ואחד מישראל כנפשי וכמו עודי, הוא מתקשר באין סוף. ברוך הוא. אז שזכות כל הצדיקים הקדושים, הבעל שם טוב הקדוש, שלימד אותנו קצת ככה. פרק באהבת ישראל, בעל התניא, זכותם יגן עלינו. לחיים, לחיים. לחיי כל עם ישראל, ושהקדוש ברוך הוא יסיר ויבטל מעלינו כל המניעות וכל הגזרות הקשות. אמן. ונזכה לעבוד אותו שכם אחד. כמה זה כוח, כוח של ערעור תשובה, כוח של פחד רגע אחד מהשם, כוח של צער של שנייה אחת. תראו כמה הוא מחפר. כתוב בפרשה דבר נוראי, פרשת ניצבים, אתם ניצבים היום כולכם לפני השם אלוהיכם. מה זה אתם? הפרשה הזאת היא באמת המשך לפרשת כי תבוא, שהיה שם מעמד גדול מאוד של לבוא בברית השם ובעלתו. החלק הראשון של החוזה זה אם נעשה רצון השם, אז בוא עליך כל הברכות האלה וישיגוך, ברוך אתה בעיר, ברוך אתה בשדה וכו'. ואם חז ושלום לא תשמע בכל השם, אוי ואבוי, 98 קללות. ה-98 קללות אנחנו הזמנו בשיעור ביום שישי, שזה מראה עד כמה אנחנו משועבדים לשם, אנחנו מוכנים לוותר על הכל אם לא נעשה את רצונו יתברך. אבל כתוב במדרש, תנחומה, אצלנו בפרשה כתוב, ואין יש בכם שורש פורה ראש ולענה. יש בעם ישראל גם כאלה אנשים, שגם אחרי ששמעו את כל הקללות, והתברך בלבבו לאמור, שלום יהיה לי, בשרירות ליבי אלך. למען שפות ערבה את עצמאה. מה הכוונה? אז אומרים עליו, אומרת עליו התורה, לא יובה השם סלוח לו, הקדוש ברוך הוא לא סולח לו, כי אז יישן אף השם וקינתו באיש ההוא, ורבצה בו כל העלה הכתובה בספר הזה, והבדילו השם לרעה מכל שבטי ישראל. איזה קללות נוראות ואיומות, באמת קללות. כתוב בתנחומה, למה נשמחה הפרשה הזו לפרשת קללות? לפי שכששמעו ישראל את המאה קללות, חסר שתיים בפרשה הזו, הוריקו פניהם, הפנים שלהם נהיו ירוקות, ירוקות בלשון הגמרא, זה צהובות, כמו אדם חולה צהבת. כל אדם הלך להם, הפנים נהיו צהובים, מפחידים, כמו פנים של מת, השם ישמור. קרא אותם משה והיה מפייס אותם, והיה אומר להם, אל תדאגו, עליכם נאמר כוס ישועות אסוף שם השם נקרא. ונאמר בעם ישראל שהאיסורים באים עליהם, הם נכנעים. אומר המדרש, מה הכוונה במדרש? רוצים איסורים או לא? גם אותו יהודי, רבותיי, אותו יהודי שלא השתכנע מכל הכללות שכתובות בספר הזה, הוא אומר, אני לא שם על זה כלום. שלום יהיה לי, בשירות ליבי אלך. לא יקרה לי כלום, מה אתם נבהלים? הוא רואה את הרב, כולו רואה כשהוא קורא את הכללות, ואומר, בקטנה עדיין, תפסיקו להפחיד את כולם עם הכללות האלה.
בשביל אותו יהודי, שהיצר הרע הזה שלו מבלבל אותו, מה אנחנו אומרים לו? תיזהר, אם תגיד ככה, השלום יהיה לי. לא יאבה השם, סלוח לו. אז גם הוא נבעל באותו רגע, וגם הוא חוזר בתשובה. זה הכוונה. בורא העולם רוצה שלא יהיה יהודי, אז אומר, כשהוא שומע את זה, גם הוא חוזר בתשובה. רגע אחד, רבותיי, של חזרה בתשובה, אפילו אצל הרשע הכי גדול, זה תיקון. מסופר בגמרא, מסכת כתובות, רבי יהודה הנשיא. ביום שנפטר רבי יהודה הנשיא, אמרו הרבנים, בטלה אותו יום, בטלה טומאה בישראל, אין כהנים, כולם תטפלו, תבואו להלוויה של רבנו הקדוש. גדול הדור. כתוב בתוספות, התוספות אומר, שכשנפטר רבנו תם, רבי חיים הכהן, הוא נטמא לו. כלומר, באותו יום שמת רבי בטלה קדושה. הכוונה שאין קדושה של כהנים, של כהונה. בקיצור, הלכו, באחו כולם, טיפלו. צריך גדול הדור, כמו רבי יהודה הנשיא. צדיקים אינם תמים, אני לא נחשב, לא תוארים, אני לא נכנס לשם, עזוב. רבי יהודה הנשיא נפטר, בית הדין החליט, בטלה קדושה. בקיצור, הלכו כולם להספד של רבנו הקדוש, בחו, קרעו את בגדיהם, יצא בת קול ואמרה, כל מי שהיה בלוויה של רבנו הקדוש, מוכן ומזומן לחיי העולם הבא. אתם מבינים מה זה? היו בלוויה של הצדיק הזה, בחרו עליו, כל מי שהיה שם, התעורר לתשובה, יוצאת בת קול מן השמיים. כל הנוכחים פה, יש להם עולם הבא. היה איזה יהודי אחד מסכן, היה כובס. הוא היה בעל עבירה. הוא לא היה בלוויה של רבי יהודה הנשיא, למה? היה לו קליינטורה אותו יום. אמר, מה, אני אפסיד את כל הכסף? אנשים הביאו לי בגדים? חרם! עשה חשבונות של קטנוניות. שמע את זה, שיצא בת קול מן השמיים, מרוב צער שהיה לו, עלה לגג, והיה בוכה ומתהלך אנה ואנה, עד שהוא נפל מהגג, נפל על עמוד השדרה ומת במקום. יצא בת קול ואמרה, כיוון שהוא עלה לגג ובכה, מרוב צער הצטער, גם הוא מוכן ומזומן לחיי העולם הבא. הראו תשובה של יהודי, למה? עכשיו, הוא לא מת, לא בגלל שהוא מת, לא בגלל שהוא מת הוא נהיה בן עולם הבא. בגלל שהוא הצטער. לא הייתי בלוויה של רבי? לא זכיתי לתקדות לדרגה? שיהודי יש לו צביטה בלב, שהוא בוכה, למה לא זכיתי להתפלל טוב? שיש לו צער, למה לא זכיתי להגיע לרבנו? שיש לו צער, למה אני לא אעשה ראש השנה? זה גם נחשב, רבותיי. הצער הזה מכניס אותך לנקודה הכי גבוהה. אותו אדם, הרי מדובר פה, לפי המדרש, מדובר פה ברשע שברשעים. הוא שומע 98 קללות. והוא אומר, שלום יהיה לי, בקטנה. בישרירות ליבי אלך. מי פוחד מהקללות האלה? ככה הוא אומר. אומרים לו, לא יובע השם סלוח לו, ומתכפר לו. ומתכפר לו, רבותיי, מתכפר לו, הבן אדם זוכה לכפרה. למה? כי הוא פחד מהקללה הזאת בסופו של דבר. אבל יש פה עוד נקודה מבהילה. שלום יהיה לי, כי בשרירות ליבי אלך. מה זה השרירות ליבי? אתם יודעים מה זה? מקשיר את הלב. מה זה שרירות ליבי? מה זה שרירות? שרירות, יש שריר ללב, נכון? יש שריר. הלב, הוא פוחד מהשם. אבל יש איזה פעמים שהוא מפתח שריר נגד השם. כמו בהורדת ידיים. אתה עושה מול הבן שלך כל פעם שהילד שלך קטן, אומר לך, אבא בוא נעשה הורדת ידיים. יאללה, טק, מוריד אותו. פתאום איזה יום אתה אומר, יאללה, בוא נעשה הורדת ידיים. פאק, מוריד אותך. אתה אומר, מה קרה? אמר לך אבא, תראה, כל יום אני עובד על זה, מה אתה חושב? פיתח שרירים. בשרירות ליבי אלך, הלב שלו פיתח שרירים נגד השם. אומר הרמב"ן, מה זה פיתוח שרירים נגד השם? אומר הרמב"ן, התאווה הגוברת,
ומתחזקת בלב של האדם תיקרא שרירות. בן אדם אומר ככה, הוא רואה שיש 98 כללות בתורה על מי שעושה נגד רצונות, רצונו יתברך. הוא אומר, התאווה שאתה אומרת, התאווה אומרת, מה אתה חושב שהקדוש ברוך הוא יהרוג אותך? תגיד לי, הקדוש ברוך הוא אבא רחום וחנון, פתאום היא מסבירה לו כמה השם אהוב, לפני שהוא עושה את העבירה, התאווה אומרת לו, מה? אתה חושב שאבא שבשמיים, אבא שלך יזרוק אותך מהבית? תחילק, תלך, תהנה, תהנה פעם אחת מהאהבה של השם. תרגיש שהוא אוהב אותך גם אם עשית עבירות, מה? כל הזמן רק אתה אוהב אותו. עכשיו תתחיל לחשוב. ככה יצר הרע מכניס לבן אדם. פתאום הבן אדם הפך להיות ברסלבר כשהוא חוזר. אתה מבין? נותן לו מחשבות כאלה, היצר הרע. בורא העולם אוהב אותי, אבל הוא לא מביא לו את המחשבות האלה אחרי כן. הפלא הגדול, מתי היצר הרע מביא לבן אדם את המחשבות? הקדוש ברוך הוא אוהב אותך? לפני שהוא עושה את העבירה. אחרי שהוא עושה את העבירה, אומר לו, אתה דחוי, אתה מסכן, אתה גמור, אתה דפוק. כך אומר הרמב"ן. התאווה אומרת לבן אדם, שלום יהיה לי, הוא לא יעשה לי כלום בורא עולם. מה, אתה חושב שיהרוג אותי? ולא רק זה, מוסיף רבי אבן עזרא, פתאום יש לו זכות אבות. פתאום הוא נזכר באבות הקדושים שלו. אומר, אתה יודע, היה לי סבא, קדוש. סבא שלי לא ייתן לקדוש ברוך הוא לגוע בי בשמיים. מי שרק ידבר עליי מילה, הוא יוריד לו את הראש. אומר, אני יחיד, והם רבים שיעזרו לי. אבל הכל זה למען שפות הרבה את הצמאה. להרוות את הצמאון של יצר הרע. אומר לו הקדוש ברוך הוא, תדע לך שכל מה שהאבות הקדושים שלך היו כאלה קדושים, זה רק בגלל שהם פחדו ממני. אתה סומך על האבות שלך הקדושים. מה הכוח של הצדיק? זה יראת השם. ראשית חוכמה, יראת השם. זה עכשיו הוא אומר, אתה רוצה זכות אבות אם אתה לא ירא מהשם? הרי הם יבואו וירביצו לך. הם יבואו וירביצו לך! צריך לדעת שהאדם שיש לו אבא גדול או סבא צדיק, והוא אומר, יאללה, זכות אבות, לא יעשו לי כלום. מי שיעניש אותו בשמיים זה הסבא שלו שיעניש אותו. הוא ירביץ לו! הגמרא מספרת על איזה אחד שהיה מתנהג לא טוב. אם זה רק מכות אז זה בסדר, אני מוכן לקרוא. הגמרא מספרת על איזה צדיק שראה פעם אחת מישהו שהוא, אנחנו אומרים, הסתלבט עליו, אמר לו, אני בן, היה כזה, יש כאלה, אתה יודע, אין להם כלום, אבל הם מכריזים על עצמם שהם בבות. והוא אומר לכולם, אני כלום, אני אפס, אבל זכות אבות יש לי. אז היה כזה סיפור אחד בגמרא, אז אמרו לאיזה רב בגמרא, אמרו לו, תשמע, יש פה אחד, שהוא אומר שהוא כל הזמן, הוא צועק, זכות אבות, קומענה, כל הזמן זה משהו צועק. אמר, באמת? תביאו אותו לכאן, בואי לכאן, בואי נה. מי אתה? אמר לו. אמר לו, אני נכד של הצדיק. אמר, תגיד לי, אתה עשית משהו בשביל להיות נכד של הצדיק? לא עשית כלום. אי בר אבהן ולא בר אוריין, אש תאכלינה, תאכל אותך האש. אתה צריך להתבייש להגיד שאתה נכד של הצדיק. אם אתה לא עושה מעשים גדולים של עבודת השם, אתה צריך להתבייש להוציא בפה שלך שאתה נכד של האריה הזה. אתה מתנהג כמו חתול ואתה אומר סבא שלי היה אריה? אם אתה רוצה להתנהג כמו אותו, אתה הולך בדרכיו, אי בר אבהן או בר אוריין, יאה ויאה. אי בר אוריין, יאה. אבל אי בר אבהן ולא בר אוריין, אש תאכלין, אש תאכל אותו האש מן השמיים. רבותיי, זכות אבות לא מספיקה. זכות אבות מספיקה ועוזרת רק כשיש לנו משהו שאנחנו הולכים בעקבות זה. למי מאיתנו, רבותיי, אין סבות וסבים צדיקים? למי? אתם מכירים יהודי? יהודי מאצלנו,
מצפון אפריקה, מלוב, מתוניס, גם מאשכנז, שלא היה לו סבא צדיק? אתם מכירים דבר כזה? כולם! סבא שלהם היה צדיק. עכשיו כל יהודים אצלנו, אומר לך, סבא רבא שלי היה מטעני טעניות, סבתא שלי. כולם! אבל כולם היה להם סבא צדיקים. במרוקו, תדעו לכם, במרוקו נשים פשוטות, היו מטענות 10 טעניות, מראש חודש אלול עד יום כיפור. נשים היו צמות, היו צמות בית, היבט היה ככה, דבר פשוט. צמות לך טענית הפסקה. שבוע של יום כיפור, אנשים מהכפרים, סיפרו לי אנשים, נשים מכפרים היו צמות בשבוע של יום כיפור, ממוצאי שבת ועד שבת. חמישה, שישה ימים, אני יש לי דוד אחד, אח של אמא שלי, שישים אתם לו בריאות, כל חודש אלו למתענה, ממוצאי שבת עד ערב שבת, רצוף, לא שותה בלילה, מים כלום. חמישי מרגיש חולשה גדולה. ברור, הרבה לא גם היה. אבל הוא עושה טעניות כאלה, אשתו השתגע כמה פעמים. הלכה, הייתה הולכת לרבנים, אמרו לה, תעזבי אותו, זה ההנהגה שלו. הוא למד את זה, הוא אמר לי, מה אתה חושב שאני חושב מעצמי צדיק? הוא אומר, במרוקו כולם היו עושים את זה. בפשיטות! במרוקו, אתה רואה ילד בן שבע, הוא מתבייש אם הוא לא צם כיפור כולו. הוא מתבייש. ילדים בני שש אומרים לאבא, אני עושה טענית, ואבא אומר, לא, אתה לא עושה. הוא אומר, כן, אני עושה. נותנים לו אוכל, הוא בורח, הוא לא אוכל. היה עבודת השם, ככה, עירת שמיים, הייתה באוויר. כיפור קטן, אתה יודע מי, תענית כיפור קטן, זה הספרדים המציאו את זה, ועכשיו שכחו מזה, ולקחו את זה. אבל מי שהדפיס כיפור קטן, מי הדפיס את זה? רבי חיים אלפנדרי, קראו לזה סדר משמרות. היו מטענים כולם. ערב ראש חודש, לא היה במרוקו אדם ירא שמיים, שלא מטענה ערב ראש חודש. למה? כי כתוב בראש חודש זמן כפרה לכל תולדותם, כמו כיפור. אמר הקדוש ברוך הוא, הביאו עליי כפרה. עד שמיעצתי את הירח, זה זמן כפרה. הקדוש ברוך הוא כביכול, הוא מצטער שהוא אמר לירח להיות קטן, לך עם העתיד עצמך, אז הוא מבקש כפרה. אז אנחנו אומרים, אם הקדוש ברוך הוא באותו זמן חוזר כביכול בתשובה, זה גם זמן שלנו לחזור בתשובה בראש חודש. אז ערב ראש חודש כולם עושים טענית. זה דברים פשוטים. על כל פנים, צריך לדעת, שכל הזכות אבות שיש לנו, זה רק בזכות הפחד שהיה לאבותינו מהשם יתברך. השם יתברך אומר לנו, אנחנו אומרים כך, תראו דבר פלא, ב-13 מידות של הנביא מיכה, מי אל כמוך נושא עוון ועובר על פשע, לשארית נחלתו לא יחזיק לעד אפו, כי חפץ חסד הוא, ישוב ירחמנו, יכבוש עוונותינו, ותשליך במצולותיהם כל חטאותם. אנחנו אומרים שהשם יתברך מוחה לנו על כל העוונות. השם יתברך מוחה לנו על כל העוונות, ואנחנו אומרים בכל יום בתפילה, שלוש פעמים ביום, ברוך אתה השם, חנון המרבה לסלוח. אז מה זה שפה בפרשה כתוב, לא יאהבה השם, סלוח לא. מה הפשט? הקדוש ברוך הוא חנון, והוא מרבה לסלוח. פה, השם ישמור. לא יאהבה השם, סלוח לא. מה הכוונה? הקדוש ברוך הוא בא ואומר, אני מוכן לקחת את העוונות של כולם על הכתפיים שלי. נושא העוון, אתם יודעים מה זה נושא העוון? נושא העוון, הקדוש ברוך הוא אומר לך, קשה לך להרים את העוון שלך? יאללה, אני ארים. אומר רבי נחמן מברסלב, את השם האמרת היום, והשם האמיר לך היום. אומר, מה הכוונה? אומר רבי נחמן, יהודי בוכה לשם. אומר ריבונו של עולם, מה אני אומר בפניך? אין לי פה לדבר, אני מתבייש. אין לי את המילים כדי לתאר
גודל הרחמנות שצריך לרחם עליי, מרוב שאני רחוק ממך. אומר השם יתברך שהנשמה שלו, הקדוש ברוך הוא אומר לנשמה, תעזרי לו לחזור בתשובה. ואז הנשמה שלו, היא מוצאת מילים לשכנע את בורא העולם למחול לו. השם יתברך הוא נושא עוון, הוא עובר על פשע, אבל בתנאי, שאתה מרגיש את זה, שאתה מבקש סליחה, סלח לנו. אם אמרת סלח לנו, הקדוש ברוך הוא נושא עוון, הוא חנון המרבה לסלוח. אבל אם חז ושלום, רגע אחד בראש שלך חשבת, בקטנה עדיין, נו. זה מפחיד. מפחיד, אולי אנחנו נכנסנו חז ושלום לגדר הנוראי הזה שלא יובה השם סלוח לו. אם אדם לא מדבר עם השם יתברך, לא בוכה, לא מתחנן שבורא עולם יסלח לו, אז הוא הכניס את עצמו לקריטריון שלא יובה השם סלוח לו. להיות דבוק בנקודה של הסליחה מהשם. אם היינו יודעים, גם על מצוות היינו מבקשים סליחה מבורא עולם. לא עשינו את זה כמו שצריך. רב סעדיה גאון, רבנו סעדיה גאון, רבנו סעדיה גאון, הוא היה מאחרוני הגאונים. אתם יודעים שגאון, המילה גאון, גאון זה גימטריה 60, יודע את כל ה-60 מסכתות של המשניות והגמרה בעל פה, בכל מקום ששואלים אותו. רב סעדיה גאון הוא מאחרוני הגאונים בזמן, הוא מהראשונים במעלה. הוא נלחם בקראים. רב סעדיה גאון היה ראש ישיבה, הוא נולד בפיום ליד קהיר, בכפר פיום. פיומי, לכן קוראים לו הגאון פיומי. פיומי זה הוא נולד בפיום. בקיצור, רב סעדיה גאון היה רבן של כל בני הגולה. היה בבבל, התמנה להיות ראש ישיבה בבבל. ישיבות גדולות שם. אתם יודעים מה זה גאון בזמנם? גדול הדור, כולם יושבים, משתחווים לעפר רגליו של הגאון. ורבנו סעדיה גאון, איזה יום הלך מהישיבה לאיזה עיר, נסע בדרך. עכשיו בזמנם אין אינטרנט. אתה יודע שיש רב סעדיה גאון מהמכתבים, אבל אף אחד לא יודע איך נראה רב סעדיה גאון, רק מי שגר בבגדד יודע איך נראה רב סעדיה. בקיצור, הוא הולך לבית מלון, הוא עושה צ'קין. איך קוראים לך? סעדיה. הוא לא אומר להם סעדיה גאון. רבנו סעדיה. טוב, אומר להם, שואלים אותו בצ'קין, איזה חדר ירצה אדוני? אמר להם, איזה חדרים יש? אומרים לו, יש חדר, עולה 50 שקל, יש שם מיטה, חלון, יש שירותים משותף בפרוזדור. מה עוד יש? יש יותר זול? לא, יש יותר יקר, יש סוויטה, יש זה. אומר להם, אני רוצה חדר פשוט. הכי זול. נותנים לו חדר פשוט. טוב. ישן שם בלילה, ערבה לו שנתו, צדיק כזה, הוא כל לילה ישן על הארץ, פת במלח תאכל, מים הבשורה תשתה על הארץ, תישן. בדרך קשה יותר, אז ישן על מיטה. למחרת, קם בבוקר, אוכל פת שחית, צהריים, יורד לחדר האוכל, שואל מה יש לאכול. אומרים לו, תלוי לפי הכסף שיש לך. יש מרק פשוט בזול, שכולם אוכלים, זה פופולרי, ויש בשר, ויש... אומר, תביאו לי מרק פשוט. מביאים לו מגש, קערה, עם לחם, הולך יושב באיזה פינה, שולחן פשוט יושב, לא רוצה שיפריעו לו כשהוא אוכל, הוא חושב בדברי תורה, הוא אוכל, פתאום נכנסים קבוצה של סוחרים מבגדד. הם בהמולה, אומרים, נכנסים למשרה, אומרים, תכינו לנו, תפנקו אותנו, תשחט לנו כבש, אז הם קבוצה גדולה, יש להם כסף. עשירים. פתאום אחד מהם אומר, רגע, אומר לחברים שלו, תראו זה שיושב בצד, אני לא רואה אותו בפנים, אבל זה נראה הגב של רב סעדיה גאון. אחד ככה מתקרב בעדינות,
רב סעדיה גאון בבגדד, אף אחד לא יכול לדבר איתו. הוא הולך ברחוב, אנשים מנשקים את העפר, איפה שהוא הולך. הוא אומר להם, כן, זה רב סעדיה. הם באים כולם ככה, עם הראש ככה נמוך. רבנו, תן לנו ברכה בהצלחה. השם מברך אתכם. הולכים לבעל האכסניה, תתבייש לך. איזה ביזיון אתה עושה. רבן של כל בני הגולה יושב פה אצלך במלון, והוא אוכל מרק, ככה איזה צ'ורבה פשוט. נבעל רועד, אמרו לו, עלינו, עשו את האחי יפה לרב. איפה הוא יושב? אמר להם, הוא לקח את החדרים של 50 שקל ללילה. אמרו לו, עשו את האחי מלכותית שיש לך פה, בשביל הרב. אמר להם, אתם לא צריכים יותר. אתם אל תיתנו, אני נתן. הלך, בוכה, נופל על הרגליים של הרב סעדיה גאון. רבנו, תמחל לי, תסלח לי, תחפר לי, חטאתי, אביתי. אמר לו, מה חטאת, מה אבית, מה אתה מדבר שטויות? אמר לו, שמתי אותך בלישון במיטה פשוטה. אמר לו, אבל היא לא הייתה פשוטה, הייתה בסדר גמור. זה מה ששילמתי, נתת לי תמורה מלאה לכספי. אמר לו, לא כבוד הרב, תמחל לי. כבוד הרב, אני נשבע שאני לא אוכל ולא שותה. אם אתה לא עובר עכשיו לסוויטה. רב סעדיה גם רואה מסכן מצטער כל כך הרבה. יאללה, הלך לסוויטה. הראו לו את הסוויטה, ואותו אדם שוחט לו עגל, ומכין לו, ומעלה לו לחדר, מנה אחרי מנה, ושולחים לו וזה מגבות וחלוקים, ומחליף לו את הסדין 3 פעמים ביום. והעומדים משרתים רק, הוא עושה, מה כבודו רוצה, מה כבודו רוצה? היה שם כמה ימים, לא היה נעים לו לרב. לפני שיצא, בעל בית המלון מגיע עם אשתו, עם הילדים, עם כל העובדים של המלון, כולם על הרצפה, בוכים, תמחה לנו כבוד הרב, אל תקפיד עלינו. אומר, מה? אתם השתגעתם? אני לא מקפיד, לא כלום, מה? אתם מדברים שטויות. כבוד הרב, לא כיבדנו אותך מספיק. פתאום רב סעדיה גאון מתפרץ באיזה בכי עז. הוא אומר להם, אתם לא מכירים אותי. ואתם אמורים להסתיר את המלון. ואני שילמתי וקיבלתי תמורת מה ששילמתי. ובכל זאת אתם בוכים, מה אני אומר? מול השם יתברך. ולא כל הארץ כבודו. ואני עושה את המצוות, עייף, מזלזל, לא מכוון ב-100%, לא נותן לשם את כל האנרגיות שלי, מה אני אומר? כל יום אני מגלה את השם יתברך, אני צריך לבכות עוד יותר על זה שלא מספיק עבדתי את השם. וככה היה בוכה רב סעדיה גאון. מכל מעשה רב סעדיה גאון למד איך לעבוד את השם. אנחנו לא עושים קל וחומר בעצמנו. אתם יודעים איזה יום רב סעדיה גאון הלך לתפור חליפה אצל החיית. אז הקהילה של בגדד אמרה לו, אתה לא תתפור חליפה איפה שבא לך, כי רב סעדיה גאון הוא איש פשוט, הוא צנוע. אתה המייצג של הקהילה, אתה צריך ללבוש את הבגד הכי יפה. שלחו אותו לחיית הכי טוב בעיר. רב סעדיה גאון ככה היה לו חוש הומור. אז הוא ראה את החיית, אמר לו, כבוד החיית, אמרו לי עליך שאתה החיית הכי טוב, ושאתה צריך לתפור לי את הגלימה. אם אתה כזה חיית טוב, תגיד לי, כמה חוטים יש בחתיכת בד שאתה תופס ביד? החיית הסתכל על הבד, אמר לו, כבוד הרב, אתה החכם הכי גדול שבדור, נכון? תגיד לי כמה אותיות יש בתורה. אתה גם חכם, נכון? רב סעדיה גאון הלבן. לא אמר כלום. מסכן, הוא לא יכול להרים את היד מרוב לחץ. יצא הביתה, מה אתם חושבים, שהלך לישון? התחיל לספור את כל האותיות של התורה, ושם הוא כתב את כל המצוות שבתורה בדרך שירה, באזהרות.
והוא ספר אותם את מנייניהם ודקדוקיהם לפי השיטה הזו ולפי השיטה הזו. זה רב סעדיה גאון. מי שאומר לו בדיחה, אומר לו, כשאתה תגיד לי את המספר של האותיות של התורה, אני אגיד לך את החוטים. אז אמר לי משהו מוצלח. אין דבר כזה אצל צדיקים. כל משפט שהוא רואה בחיים, מביא אותו לעבודת השם. זה רב סעדיה. כל תכלית התורה זה לקבל יראת שמיים. רבותיי, האדם הוא כמו חמור. מה זה חמור? כל כולו חומר. מה זה חמור? כשאדם אוכל תאווה, אל תגיד לו, זה יזיק לך. הדבר הכי מבאס את אלה שמעשנים את הסיגריות, זה התמונה שהם צריכים לראות על הקופסה של סיגריות, שהם רואים ריאות של בן אדם חולה סרטן. הם כבר לא רואים את זה. הם כבר לא רואים. אתם יודעים שמאז ששמו את התמונות האלה וכתבים על הסיגריות, הסיגריה מזיקה לבריאות, שמו לב, לא, לא, לא. מאז יש אנשים חכמים התחכמו, שעושים תיק יפה לסיגריה, אתה לא רואה את זה. ואתה מכניס את החבילת סיגריה לתוך נרתיק, מאור יפה ככה, ככה אתה לא רואה. העישון מזיק לבריאות, סקרים, זה מסרטן, לא רוצה לראות. תבוא לבן אדם שהוא באמצע לאכול שוקולד, תגיד לו, זה יביא לך סוכר, או תלך לבן אדם הוא עכשיו באמצע לאכול את האנטריקוט, תגיד לו, אשתו, זה מזיק לך לקולסטרול, יאללה, עופי מפה מלאך המוות. מה את מדברת עכשיו, משגעת אותי? הוא לא יכול לסבול שמישהו אומר לו, יש חשבון על כל המעשה. זה יזיק לך. חמור! מה הוא עושה? אל תגידי שזה מזיק לבריאות עכשיו, את שגיע אותי עכשיו. אני לא רוצה שתשגיע אותי. זה מה שאומר הרשע. שלום יהיה לי! בשירות ליבי אלך! עכשיו זה לא מוסר, תן לי ליהנות! ב-100%! יאללה, יקולה למצפון הזה שמגיע ומשגע אותי עכשיו. תקלל את המצפון. למה? הוא לא רוצה להשתגע. ועל זה הנקודה בדיוק. שתי נקודות בחיים של האדם מביאות אותו מן הרע אל הטוב. שיוויתי השם לנגדי תמיד. זה ראשון, שילת וחטאתי נגדי תמיד. דוד המלך. לפחד מהחטא בכל שנייה. להשאיר את המצפון. לעורר אותו ביום שלא יהיה לנו מצפון. איפה אנחנו נהיה השם ישמור? זה החוכמה, זה נקרא ללמוד מוסר. אתה יודע מה זה ללמוד מוסר? זה לא לקרוא ספר. זה להכניס בעצמך כמה קילוגרמים מצפון. שיהיה לך מצפון, שאתה תבער. זה החוכמה האמיתית שאנחנו צריכים. זה מה שאנחנו עושים בחודש אלול. מנסים לעורר את עצמנו, להכניס בלב מצפון, מוסר, יראה, יראת השם. אני לא רוצה להיות מאלה שנאמר עליהם, לא יובה השם סלוח, לא? לא רוצה להיות מאלה שדיכאו והרגו את המצפון, שיפסיק להפריע להם. כמה פעמים יש אנשים באים, לפעמים בן אדם יודע, תדעו לכם, תאמינו לי, שהרבה פעמים בן אדם יודע שהוא עושה רע, אבל הוא מזיז את זה, שזה לא יפריע לו. הוא מתנתק מהמצפון שלו. על זה אומר לך, השם יתברך, על זה אני לא סולח לך. אני סולח לך על זה שעשת עבירה וכואב לך. אבל אני לא סולח לך על זה שאתה רוצה שלא יכאב לך.
רבי נחמן מברסלב אמר פעם, אמר מי שמגיע אליי ונגע בידית של הבית מדרש שלי, הוא כבר לא יכול ליהנות מהעולם הזה. רבי נחמן, פירושו של דבר שהוא אמר, אני מכניס לך מצפון, לא תוכל לעשות עבירה בכיף. זה כבר לא יהיה לך סבבה לעשות עבירה. יכאב לך. זה הנקודה האמיתית. אדם חוטא, אבל אל תעשה את זה בכזאת הנאה גדולה. אבל הוא אמר, כשאתה אוכל את החסים, לפחות שלא נמצא לך השומן, על הזקן. אנחנו רואים עוד נקודה. לא יובה השם סלוח לו. הספורנו אומר שיקבל העלה בפיו ויתברך בלבו לבטל אותה. יש בן אדם, הוא קורא את הקללות שבתורה, ובלב שלו הוא אומר, אני אסתדר עם זה. כמה פעמים בלב שלנו אנחנו עושים את הדברים האלה? אנחנו רואים עוד נקודה נפלאה בפרשה. התורה הקדושה אומרת לנו, לחזור בתשובה זה לא דבר רחוק. לא נפלאתי ממך ולא רחוקה היא. לא מעבר לים היא לאמור, מי יעבור לנו את הים? אני צריך לנסוע לאוסטרליה כדי להתקרב לבורא העולם ויביא לנו את התורה ונעשית. ולא, בשמיים היא לאמור, מי יעלה לנו השמיימה ויקחיה וישמיענו אותה ונעשינה. כי קרוב אליך הדבר מאוד, בפיך ובלבבך לעשותו. לכאורה, התורה אומרת לך, אתה יודע, זה לא כזה רחוק. אם אני בא ואומר לבן אדם, בן אדם אומר לי, תגיד לי, הרצליה, הרצליה, זה רחוק מאוד מרעננה? אני אומר לו, לא, מה פתאום? הרצליה זה אפילו לא 10 קילומטר מרעננה, זה כולה 3 קילומטר אתה בהרצליה. ככה אני מסביר לבן אדם, נכון? אז תגידו לי, התורה אומרת לך, מתחילה ואומרת לך, אתה יודע, זה לא רחוק, זה בפה ובלב שלך. אז מה היא לוקחת דוגמה? היא אומרת, אתה יודע, זה לא אוסטרליה, זה פה. תגיד לי, זה לא 10 קילומטר, זה 100 מטר. אבל למה הוא אומר? אתה יודע, זה לא מעבר לים. תגיד, זה לא בעיר הבאה. למה הוא הולך כזה מקרקים? לא בשמיים היא. אבל האמת הוא, תשמעו. האדם, יש בו פלא גדול. מצד אחד, הנשמה שלו יותר קרובה לקדוש ברוך הוא ממלאכים. אפילו מלאך גבריאל ומלאך מיכאל, הם יותר רחוקים מהקדוש ברוך הוא מבן אדם. מאיפה שהנשמה של יהודי יכולה להגיע. זה מצד אחד. ומאידך, זה כל כך רחוק, זה כמו כוס. תיקח כוס. ואתה רוצה לשתות בכוס, יש בכוס מים לשתות. מה יותר קל מלקחת את הכוס ולשתות? אבל אם הכוס הזאת היא הפוכה והיא מולחמת בשולחן, אתה אומר, אי אפשר לשתות. אין לך דבר רחוק מזה. זה פה ליד. אתה יכול להיות רחוק מהשם יתברך באותה מידה שאתה יכול להיות הכי קרוב אליו. אם החלטת שאתה רוצה להיות רחוק מהשם, אז אתה מרגיש כזה רחוק. ותראו באמת, כשבן אדם לא זכה להיכנס עדיין לתשובה, ואתה אומר לו, תשמע, אתה מסוגל להיות דתי? אומר לך, הגזמת.
אני באמת לא יודע איך הם חיים הדתיים האלה. וואלה, אני דתי, אני אמות. תוך יומיים אני אמות. מה, בלי זה, בלי זה, בלי זה, בלי זה, בלי זה. הוא אומר לך רשימה. באותו רגע, בגלל המצב איפה שבו הוא נמצא, הוא מרגיש כל כך רחוק מהשם. הוא מרגיש מרחק של אלפי קילומטרים. וכשהוא נמצא בפנים הוא אומר, מה, אפשר אחרת? הוא לא מבין איך אפשר אחרת. וזה הפרדוקס הזה, כי קרוב אליך הדבר מאוד, בפיך ובלבבך לאחתו. בצד אחד, אומר לך השם יתברך, זה לא מעבר לשמיים, כי באמת האדם חושב שזה בשמיים. מה רש"י אומר לנו? רש"י הוא פרשן. מה רש"י אומר? רש"י אומר, למה כתוב לא מעבר, לא בשמיים היא? לומר לך שאם היא בשמיים, אם התורה הקדושה היא בשמיים, אז אתה צריך ללכת אחרי התורה עד לשמיים. אומר, איך לעלות לשמיים? מה הבעיה? תקח סולם, תשים עליו עוד סולם, ותשים עליו עוד סולם, ותגיע לשמיים. אבל הגמרא אומר במסכת סנהדרין, כמה המרחק ברגל מבן אדם עד השמיים? עד הרקיע הראשוני, שבע רקיעים בשמיים. 500 שנה. 500 שנה. ובין כל רקיע ורקיע? 500 שנה. אז תגידו לי, אז רגע, רגע. אני אתחיל ללכת, עכשיו אתה יודע מה? נגיד שהתורה הייתה בשמיים. מה, אני אלך 500 שנה? החיים של בן אדם מקסימום זה 120 שנה. תגיד שבן אדם חיים 150 שנה, יאללה. אני צריך לחיות שלוש פעמים כדי להגיע לשמיים. אז מה זה לא בשמיים? אומר לך רש"י, ואם היית בשמיים, תלך אחריה. אז מה הפשט? מה זה, מה הפשט? הקדוש ברוך הוא אומר לך, תדע לך. אתה יכול להגיע לשמיים אם אתה רוצה. גם במידה והיית צריך להגיע לשמיים, אתה יכול להגיע לשמיים. שמתי בך משהו שיש בך שיכול להביא אותך עד השמיים. אתה לא מודע לזה. אתם יודעים? זה מדעי מה שאני אומר. חוקרים בדקו. בן אדם משתמש בסך הכל ב-2% מהדיסק השיח שלו כל החיים שלו. יש לנו דיסק השיח 98% פנוי. רק. אתם יודעים כמה בן אדם צובר? יש בן אדם אומר לך, אני לא יכול בחיים, אני לא יכול לזכור את כל הגמרא. אבל אם יהיה לו חנות מקולת, ויש לו 3,000 פריטים בחנות, הוא יודע מחיר של כל דבר. בזמנו שהיה אינפלציה, אתם זוכרים שאנחנו היינו קטנים, בשנות ה-80, היה משתנה המחירים כל יום. והבעל מקולת היה יודע תמיד הכל. קופסת מלפפון חמוץ, זה ירד, עכשיו זה נהיה 7.55, 7.88, הכל יודע. אתם יודעים כמה נתונים בן אדם יודע? תחשבו רק על הדבר הזה, קחו בן אדם, שימו לו מפית על העיניים. מפית! עכשיו תביא לו חתיכת פרי. תכניס לו בפה, תגיד לו, מה זה? אומר לך, זה תפוח, זה אגס, זה אבטיח, זה מלון, בלי לראות. זה בשר, זה חמאה, זה שוקולד קקאו מריר, זה חלבי. כמה טעמים לדעתכם בן אדם זוכר? אתם יודעים כמה טעמים? כמה טעמים בן אדם זוכר? כל מאכל שהוא אכל, מגיל 4 עד גיל 10, תלוי, כן? אחד אמר לי פעם אחת, הייתי בחופש בטבריה, אז יש, היה לידי איזה אחד אשכנזי, אחד פולני, אבל ככה נראה ככה, 2 מטר, אז אמר לי כבוד הרב, אומר לי, תראה איך אני נראה, ואני אשכנזי, אומר לי, תאר לעצמך, הייתי מרוקאי והיה לי אוכל טעים, איך הייתי נראה? בן אדם אוכל כל מה שהוא אוכל בראש שלו. עכשיו תבינו, כל הנתונים שיש בראש של ילד, של בן אדם, זה מגיל 4 עד 10. אז הוא הבין, הוא ראה מה זה מטוס, מה זה ציפורים, מה זה סוגי פרחים, מה זה סוגי דשא, מה זה מכונות. כמה מושגים, אין לכם מושג, כמה מושגים ילד רואה, שמות של אנשים, של דודים,
העמים, קבוצות, משפחות, אנגלית, עברית, כל זה מגיל 6 עד 10. רוב הידע, האינטלקט שבן אדם צובר ומשתמש בחיים, זה מהידיעות שהוא צבר מגיל 4 עד גיל 10, 6 שנים. אחרי זה בגיל 10, זה כבר תלוי אם הבן אדם החליט להשבית את המוח שלו או לא. תחשבו שאם בן אדם היה לוקח אחרי זה, מגיל 10 עד 16, מגיל 16 עד גיל 20, מ-20 עד 26, תחשבו כמה בן אדם היה יכול לדעת. כמה בן אדם היה יכול לדעת? הכוח הזה, בורא עולם נתן לנו להגיע לשמיים, למה? השם יתברך אומר לך, תדע לך ש-500 שנה זה מהלך, אבל זה מהלך בלי רצון. מהלך עם רצון, ברגע אתה משיג את השמיים. רבי חיים פלאצ'י, זכותו יגן עלינו, הוא חיבר 72 ספרים, הוא הדפיס. הייתה שריפה גדולה באזמיר, 27 שנים לפני שהוא נפטר, כן, 27 שנים לפני שהוא נפטר, ונשרפו לו 54 חיבורים. בי"ד באב. השריפה אשר שרף השם, הוא אומר, התקיים בי הפסוק דן אנוכי, השם בר דן אותי, 54 ספרים הלכו לו. ואיזה ספרים? ספרים עם 5,000 דפים כל ספר. לא היה נקודה בתורה שהוא לא נגע בה. לא ביער אותה, לא העיר אותה. והבן שלו, רבי אברהם, כותב שהוא קיבל מכתב. לא, הוא נפטר לפני 130 שנה, 150 שנה. הוא נפטר בשנת תרכ"ח. אנחנו עכשיו תש"פ, 150 שנה. הוא נפטר. והבן שלו מספר שאיזה רב בגרמניה, באשכנז, שלח לו מכתב. ואמר לו, תגיד לי, האם יש לאבא שלך שם המפורש? איך הוא כותב כל כך הרבה ספרים? אגב, רבי חיים פלאצ'י כותב על עצמו, באיזה מקום? לא היה דרשה, אומר, שהכנתי, או פסק שכתבתי, שלא הפריעו לי בו לפחות 5 פעמים דפקו בבית. הוא אף פעם לא היה כתב לבד, דופקים בבית, שואלים שאלה, והוא ממשיך לכתוב אחרי זה. איך כתב כל כך הרבה? בן אדם, גם אם הוא יש, אם הוא... הוא צריך לא לישון כדי לכתוב כל כך הרבה ספרים, 72 ספרים. אין רב שהדפיס 72 ספרים, אתם יודעים מה זה? אין 72, אף אחד לא הדפיס, לא הגיע למספרים האלה. והוא כתב עוד 54 שנשרפו לו. זה מספרים. היה גם איזה רב אחד, קראו לו רבי שלמה קלוגר. רבי שלמה קלוגר, באוניברסיטה העברית, מצאו ממנו 18 ארגזים של כתבי יד, הדפיסו ממנו ספר על פרשת השבוע. קוראים לספר הזה חוכמת התורה. כל פרשה, שתבינו, כל פרשה ספר של 600 עמוד. 52 כרכים רק על התורה. כל פרשה, 500-600 עמודים. אתם יודעים מה זה? כתב בכתב יד. בשבת, מרוב שהוא היה רגיל לכתוב, הוא היה קושר את הידיים שלו, רבי שלמה קלוגר, הרב של ברודי. היה קושר את הידיים שלו כדי לא לכתוב. עכשיו, בכל יום הוא היה נוהג לקרוא את כל ספר תהילים בשלמות, שתבינו. הוא היה דיין והיה מגיד משרים. הוא היה גאון הגאונים, היה כאלה. אז אומר רבי אברהם פלאצ'י, אומר, שאלו אותי, האם יש לאבא שלך שם המפורש? אומר, ואמרתי להם, אין לאבא שם המפורש. אבל יש לו משהו הרבה יותר חזק משם המפורש. מה זה שם, מה זה? אמר הקדוש ברוך הוא. בן אדם מסתכל על התורה, אומר, וואי, וואי, וואי. זה אוקיינוס. איך אני יודע את כל זה? איך? אומר לו הקדוש ברוך הוא, חייך! תן לי את הלב שלך, וכל זה דבר קטן. תן לי את הלב שלך, תהיה רגיש אליי. אתה תזכה לכל התורה כולה. תן את הלב לשם, כמו אישה שנותנת את הלב לבעלה. כל מסתורין שלו הוא יודעת. ביום שבן אדם בוטח באשתו ב-100%,
גם כשבן אדם לא בוטח באשתו, הוא מדבר איתה. איך אמר שלמה המלך? ומי שוכב את חיקיך, שמור פתחי פיך. למה? אישה מושכת את בעלה, מוציאה לו כל מה שיש לו. זה ככה. גם אם בן אדם אומר לעצמו, תשמע, אני לא מדבר איתה, אני לא מספר לה שום סיפור. הוא מגיע הביתה, יושבת ארוחת ערב, מביאה לו, פנקת אותו באיזה ארוחת ערב ככה, יושבת לידו, אומרת לו כמה משפטים נחמדים. הוא פותח. והוא מתחיל לספר לה כל מה שהיה. אין, זה ככה. רבותיי, מי שנתן את הנשמה להשם יתברך, הכל הוא יודע. רבנו הארי סיפר לתלמידו רבי חיים ויטל. רבנו הארי, אתם יודעים מתי הוא התחיל את ההשגות שלו? הוא היה בן 18. עד אז הוא למד רק פשט, נגלה. הוא היה לומד בישיבה של רבנו בצלאל אשכנזי במצרים. בעל שיטה מקובצת. מי שיודע, ספר שיטה מקובצת על מסכת כתובות, בבא בתרא, בבא קמא ומציאה. היה רב במצרים. היה הוא רבי דוד בן זמרה. רבנו יצחק לורי האשכנזי, הארי הקדוש, היה לומד אצלם בישיבה. היה לו דוד, קראו לו מרדכי פרנסס, אח של אמא שלו. הארי הקדוש היה יתום מאבא בגיל 3. אמא שלו הלכה למצרים לגור בבית של אח שלה. היה מפרנס אותה. היה לה ילד אחד, זה העיניים שלה, והוא מפרנס אותה. הוא ואחותו. בקיצור, הדוד שלו היה עורד במכס, היה אחראי. איזה יום הגיע בן אדם? לא היה לו במה לשלם את המכס. אז החרימו לו את הסחורות, עצרו לו את האונייה. הוא אמר לדוד שלו, תשמע, יש לי ספר עתיק מספרד, אני לא יודע מה זה בקבלה, אני מוכן לתת לך את הספר, אבל תוותר לי על החוב. לא היה חוב גדול. אמר לו, תשמע, אתה יודע מה, הוא היה אוהב תורה, תביא לי את הספר, פתח בספר, לא מבין כלום. לקח את הספר, יש לו אחיין חכם, יצחק. אגב, שתדעו, שמי שרוצה לקרוא לילד שלו על שם הארי הקדוש, הארי זה יש לו שתי שמות, שם אחד בעברית ושם אחד בלועזית. לוריה. זה לא לוריה, זה לוריה. לוריה זה צמח יפה, לוריה. מי שרוצה לקרוא לבן שלו, צריך לקרוא לו יצחק, לוריה. אשכנזי זה המשפחה. השם שלו זה יצחק לוריה. בקיצור, טוב. הוא לא מבין כלום, קורא ליצחק לוריה האחיין. אומר לו, תגיד, אתה מבין בה משהו בספר הזה? מסתכל, אומר לו, דוד, תשמע, זה נראה לי דברים עמוקים, אבל תן לי ללמוד בו. לקח את הספר בשבת, מסתכל בו, לא מבין כלום. כאב לו! איך אני לא מבין את זה? אמר לדוד שלו, דוד, תרשה לי לא לבוא לאכול בבית כל יום, למה? זה שאני יוצא לרחוב, חוזר, זה מוריד לי את הריכוז. אני מבקש ממך, אם אתה ברשותך, תרשה לי ללכת להתבודד ליד הנילוס. הלך בנה לעצמו איזה בודקה קטן מקנים, מקנה סוף, והיה לוקח ביום ראשון שקית עם לחם, קד מים, ולומד שם את הספר הזוהר. מנסה להבין, אומר, לא ייתכן שרבי שמעון בר יוחאי יכתוב ואני לא אבין? איזה בושות זה. והוא סיפר לרבי חיים ויטל שהיה ימים שכדי להבין משפט שובר את השיניים שלו. אפילו לא יודע איך לקרוא אותו. איפה לשים את הפסיק, מילים בארמית, קשה. היום יש לנו פירושים על הזוהר, אבל אז לא היה כלום. לפני שהארי גילה את זה. איך לחלק, מה שייך למה. היה מתענה. היה מספר לרבי חיים ויטל לפעמים 3 ימים לא אוכל מרוב צעב. עד שיבין את זה. בסוף הקדוש ברוך הוא נתן לו הכל במתנה. מה שהוא זכה בגיל 38, היה רואה ציפורים עפות באוויר, אומר מה הם מדברות ביניהם. היום אומר רבי חיים ויטל, תשמע עכשיו הם מספרים, שבסוריה קרה ככה, הם באו מסוריה, מספרות ככה. היה רבי חיים ויטל רושם, לא מאמין לארי ז"ל, חושב שהוא סתם מספר לו זה, צ'יזבטים. אחרי כמה ימים מגיעים מדמשק, מגיעים זה, מספרים היה כך וכך בעיר. הכל הוא יודע. אומר, רואה בן אדם, אומר לו כל מה שעבר עליו מיום לדתו וכל המאורעות שיכולים לקרוא לו בחיים, מחלות, הכל. פלא פלאות.
הוא אומר, אני לא אגיד, הוא אומר, אני לא יכול להגיד מפני המלעיגים. אני לא אגיד דברים, זה ישמע לכם הזוי, מה שהוא היה יודע. באיזה גיל עזב אותנו רבנו הארי? 38. איזה ידיעות. רק מי שמסתכל כתבי הארי, שנה וחצי שרבי חיים ויטל למד אצלו, מה הביא לנו? הפך את העולם כולו, את עולם התורה, עם כוונות הארי, ועם הסודות שלו, ועם הגילויים, ואיך מסתרים את הספירות, ואיך... ומה זה הפרצוף, ומה זה אדם קדמון. למה? כי הוא קיים מה שכתוב. אם יש סולם, אם זה בשמיים, אז תלך לשמיים. אם רבנו הארי היה קורא דברי הזוהר, הם אומרים, אוי אוי אוי, כואב לי הראש אחרי שעה. הוא אומר לי, תכין לי קפה, תכין לי איזה משהו. זה היה מסובך מדי. זה לא בשבילי, זה לא בשבילי, זה... אז לא היה לנו כלום. אתם לא מבינים מה כל אחד מאיתנו יכול לזכות לאיזה גילויים. כל אחד פה יכול להיות הארי ז"ל! מה אתם חושבים שרבי עקיבא כשהיה עם הארץ היה יותר טוב מכם? הוא ידע הרבה פחות מכל אחד פה. בגיל 40. איזה יום עשרתי שיעור, בא אליי בן אדם? היה בגיל 60. אומר לי, כבוד הרב, עד היום לא למדתי תורה. מה, איך אתה אומר ללמוד תורה? מה יצא ממני? אמרתי לו, תשמע, רבי עקיבא למד 24 שנים תורה, נהיה רבי עקיבא. תלמד 5 שנים תורה, תהיה רבע רבי עקיבא. מה רע בזה? מה רע בלהיות רבע רבי עקיבא? צריכים שאיפות, רבותיי, שאיפות, להאמין בכוח הנשמה שיש בנו. מה בן אדם יכול להגיע למקומות הכי גבוהים? למקומות הכי גבוהים, לא לתת ליצר הרע לגמור עלינו. להשקיע! היצר הרע מגיע מבלבל אותנו בעולם הזה. תעשה, תתאם. למה הוא לא אומר לך בוא תהיה רבנו הארי? למה הוא לא אומר לך את זה? כל אחד יכול לזכות למקומות שהנשמה, וזה תלוי בנקודה הזאת, צריך לדעת שברגע אחד אנחנו יותר גבוהים ממלאך גבריאל, ומלאך מיכאל, ומלאך רפאל, משה רבנו, הצדיקים יותר גבוהים ממלאכים. מלאך הוא עצור באיזשהו מקום. המלאך מבקש ברכה מיעקב אבינו. שלחם, אמר לו, תברך אותי. לא, תברך אותי. לא, אמר לו יעקב, גם אתה תברך אותי. לא, לא יקרא יעקב שמך כי עם ישראל. אחרי זה יעקב מברך אותו גם כן. הוא מכיר בגדולה של הצדיק. רבותיי, לא להתייאש, לא מעבר לימי. לא לפחד מלחזור בתשובה. כי בפיך. יהודי אומר, אני רוצה להיות עבד של השם, כבר מאיר על עצמו. אבל להגיד את זה ושיהיה לזה קונקשן עם הלב, שזה מחובר ללב, בפיך או בלבבך לעשותו. ולהתחיל מהיום בצעד. בן אדם אומר, יאללה, משבוע הבא, אני קם לנץ כל יום. למה משבוע הבא? ממחר בבוקר. למה אתה משבוע הבא? שבוע הבא אתה לא תעשה את זה בטוח. בפיך, מיד בלבבך לעשותו. אני מכיר אנשים שבשעה חזרו בתשובה שלמה. כי הם היו אמיתיים. הם אמרו, החיים שלנו לא יכולים להמשיך ככה. הם ראו את האמת. אין, אמת זה אמת. אמת זה אמת. אמת זה לא אמת שמחר אני אעשה אותה. אם זה אמת, זה היום. אם זה אמת, זה היום. הדבר היחיד, רבותיי, זה לא לתת ליצר הרע לבלבל אותך. להגיד לו, מחר, מחר תהיה משה רבנו, יאללה. שתהיה בפנסיה, תלמד קבלה כל היום. תעשה כוונות הרשש. היום! היום! תפילת ערבית עכשיו! היום! אם בקולו תשמעו. זה מה שהשם רוצה מאיתנו, רבותיי. כל התכלית של התורה כולה יתקרב אותנו. חזק אותנו. דבק אותנו. אז שנזכה קודם כל לנקודה הזאת שלא
שהעולם הזה לא ימצא חן בעינינו כל כך עד שנגיד שלום יהיה לי חס ושלום, שאז לא יובה השם סלוח לו. ומצד שני, שנתחזק ושנשכנע את עצמנו שזה קל. זה קל, רבותיי, להיות שלם עם עצמו. בצרפת יש עכשיו אחד שמזעזע את המדינה בצרפת. הוא חולה סופני, והוא החליט שהוא מצלם את עצמו בפייסבוק עד שהוא מת. אז הממשלה ביקשה מפייסבוק לא לשדר את זה, כי זה ניסיון התאבדות בשידור חי. אז אמרו לו, איך זה? אז אמר, היה לי קשה עד הרגע, תראו, אני אומר ללמוד מהיצר הרע, אומר, היה לי קשה עד הרגע שבו החלט שאני רוצה למות. עכשיו שכבר החלט שאני רוצה לעשות את זה, זהו זה. רבותיי, אם בדבר כזה שאדם הולך אני מסכן, לא דן אותו, הוא נמצא בייסורים נוראים. אבל אני אומר, אם אדם מגיע לכזה מצב שהוא מסוגל לאבד את הדבר הכי יקר לאדם חי, בגלל שהוא שכנע את עצמו, על אחת כמה וכמה שאנחנו צריכים ללמוד. ההפך! שאם אני רוצה לזכור את לאור העליון, אני צריך לשכנע את עצמי, זה האמת, זהו זה. ברגע שהבנתי, זה האמת, ללכת עם זה עד הסוף, לא לפחד, ללכת עד הסוף, ללמוד מאלה. אדם שעושה שביתת רעב, כי כואב לו משהו, רוצה לשנות משהו, והוא לא אוכל. למה? הוא שכנע את עצמו. בואו נעשה שביתת רעב כדי להתקרב לשם דברך. תדעו לכם שאם היה 10 יהודים שובתים רעב בכותל עד שיבוא משיח, היה מגיע משיח. זה פשוט. זה השם ברך רוצה, הוא רוצה, תהיה טוטלי עם השם, תלך עד הסוף. לא באמצע. לחזור בתשובה, רבותיי, בלי פשרות. בלי פשרות! לא להגיד, אני אחזור בתשובה היום, אבל בתנאי שהיצר הרע לא יבלבל אותי עוד פעם. כשאדם חוזר בתשובה, אומר הרמב״ם שיעיד עליו, יודע תעלומות, שאינו חוזר לדבר הזה מעולם! לא לשחק עם הקדוש ברוך הוא. להגיד בפה וידוי ולהגיד, אני יודע שמחר אני אעשה את זה. זה לא חזרה בתשובה, אחי. חזרה בתשובה זה ב100%. ואומר לך, השם יתברך, תבין, תהפוך את הכוס. אתה יודע למה אתה חושב שבשמיים זה כל כך רחוק? כי הכוס שלך הפוכה. אם היית רק הופך אותה, היית מבין שאתה יכול לשתות את זה ברגע. בפיך, בלבבך. קבל החלטה, תהיה גבר. השם יזכנו להיות גברים אמיתיים. לקבל על עצמנו את ההחלטות הטובות. והנכונות, והשם יעזרנו, על דבר כבוד שמו, אמן ואמן. רבי המרחם עקב גויותיו, הוא יחון ויחמול ויחוס וירחם. הנפש, רוח ונשמה של המנוח, יהיו בן יוכבד. רוח, אדוני, תניחנו בגן עדן. ינוח בגן עדן ובכל ישראל, שחורים ובכלל הרחמים והסליחות, וכן ירצון ונאמר אמן. מי שבירך אבותינו הקדושים התורים, אברהם יצחק יעקב גר וישמו וימצוא. וישלח רפואה שלמה למרדכי בן אליס ולדוד בן סימה. מלכה דמה יברך אותם, יזכה אותם, ייתן להם רפואה שלמה. ולסעידה בת מזל, ולשימון בן יוכבד, ולכל חולי עמו ישראל, ודוד בן מלכה, ושאהרון בן מרים ואבשין בן מיטרה, שהשם יבטל מעליו כל גזרות קשות ורעות, ונזכה כולנו לבשר בשורות טובות, והשם יבטל מעלינו את כל הדברים שמונעים מאיתנו להתקרב אליו, ויעזור לנו ושנהיה מחוברים אליו, כמו שהציפורן דבוקה לאור, ככה נהיה דבוקים לקדוש ברוך הוא. אמן ואמן.